ואני נמצאת כאן בביג פאשן אשדוד בחנות של בובי בראון. באתי ללמוד בעצם איך להיות מאפרת של עצמי. בעצם העבירו אותי סדנה פה שלב אחרי שלב כדי לדעת איך להיות מאפרת של עצמי. כי המוטו של בובי בראון הוא להיות מי שאת. והנה, זאת אני, וככה אני רוצה ללמוד לאפר, וככה אני מצליחה, וככה מלמדים אותי. אני מזמינה אתכם לבוא לסניף ביג פאשן אשדוד של בובי בראון, ובעצם מי שתגיד שהיא באה דרכי, תקבל סדנת איפור אישית מתנה ממני. בעצם הטלפון לקביעת תורים נמצא כאן, על המסך. תבואו, יהיה כיף. אל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק ותגובה, אוהבת אתכם המון המון המון. ביי! I'm talking to you.